שלום לכולם, הגיעה שעה אחת, מדבר כאן הדר מרגולין, תור שלי למסור את ההרצאה. הנושא של היום זה התמודדות עם מצבי מצוקה. בימים אלו ממש יש לנו מצב מצוקה לכל עם ישראל, וזה לא ייחודי לעכשיו, כי זה בעצם משהו שנוגע במשך כל החיים לכל אדם בשלב זה או אחר. על כל פנים, המצב כהיום הוא בוודאי מיוחד בזה שיש מצוקה יותר מהרגיל, ואם כך זה מתאים לימים אלו, אבל בעצם זה, אנחנו נעסוק בסוגיה שהיא נוגעת למשך כל החיים. מה עושים עם מצבי מצוקה? מה עושים עם קשיים? מה עושים עם סבל? איך מתמודדים עם ייסורים? כל הדברים האלו הם נושאים שנידונו בהרחבה מאוד בין הוגי היהדות, המפרשים, הראשונים והאחרונים. ננסה היום להבהיר את הגישה התורנית, על קצה המזלג, מה שיש לתורה לומר וללמד לגבי הנושא הגדול הזה. אנחנו מתחילים משולחן ערוך, אור החיים, סימן ריש למד, סעיף ה', כתוב, לעולם יאדם רגיל לומר, כל מדעיו ידרחמנה לתו אביד, כלומר, כל מה שעושה השם נעשה לטובה, המקור של הדבר הוא בגמרא במסכת ברכות דף סמך. הסיפור המפורסם עם רבי עקיבא, שרצה ללון בבית מלון, לא היה שם מקום, הלך ליער, היו איתו חמור ותרנגול ונר, והרוח קדקה את הנר, אריה אכל את החמור, חתולה אכלה את התרנגול, וכל דבר הוא אומר גם זו לטובה. בסוף באמת יצא לטובה שבא גייס ולקח בשבי את כל בני העיר יחד עם כל מי שהיה במלון. רבי עקיבא, בעקבות זאת שהוא היה בשדה, לא נפל בשבי, על כך הוא אמר, כל מה שעושה השם זה לטובה, וכך הובא בהלכה, לעולם ידם רגיל לומר, כל מדעיו ידרחמנה לתו אביד. אוקיי, מי זוכר מה המשנה ברורה אומר על ההלכה הזו? יפה, הוא לא אומר שום דבר, והאמת היא בגלל שבאמת אין מה לומר. מה יש לומר על כך שכל מדעיו ידרחמנה לתו אביד? כולם מסכימים, הלכה מוסכמת בין כל המפרשים, אין בה מחלוקות, אז ממילא גם אין שום דבר לציין בפלפול הלכתי. לעומת זאת, מכל ההלכות שבשולחן ערוך, אני חושב שההלכה הקטנה הזו שלוקחת סך הכל שורה אחת, ומבחינת הנפח ההלכתי היא קטנה מאוד, אבל זו שורה שהיא מאוד מאוד משאירה את הרושם על החיים, כאשר אדם חדור באמונה שכל מדעיו ידרחמנה לתו אביד, שכל דבר השם עושה זה לטובה. האמת היא שכשנעמיק עכשיו בדבר, אז נראה שיש פה עומק עוד הרבה יותר ממה שנראה לעין. על כל פנים, זהו יסוד הדבר, שאדם יגיד כל מדעיו ידרחמנה לתו אביד, זו הגישה התורנית. אני רק אתחיל באיזה סיפור ששמעתי, אולי דווקא מייצג את הנקודה כאן, אבל בהחלט נקודת התחלה טובה. מעשה שהיה בשני יהודים שישבו ודיברו קצת ביזנס בלובי של מלון בצפון הארץ, ותוך כדי הדיבורים היה סכום של $10,000 במזומן על השולחן. פתאום היה איזה אזעקה, חפץ חשוד, או טיל או משהו, היו צריכים מיד על המקום לקום ולברוח, הכסף נשאר שם בגלל שהחיים יותר חשובים מכסף, אבל כששבו, חזרו למקום איפה שהיו מלכתחילה, הכסף לא היה שם. מי שהכסף היה שלו, הפסיד $10,000, סכום לא מבוטל בהחלט, סכום גדול, אבל מה לעשות, פשוט הסכום הזה נעלם.
אחר כמה זמן בא מישהו ישב בלובי, ראה משהו ירוק מציץ מאחורי אחד העציצים, הולך מסתכל, רואה שיש שם חבילה של $10,000 במזומן. חשב לעצמו מה קורה כאן, פירור קצר העלה שזה כנראה שם מזמן האזעקה, כנראה אחד העובדים שם את זה בצד ותכנן באיזשהו שלב לבוא ולאסוף את זה ולא הספיק. בכל פנים, מה עושים עכשיו? יש לו $10,000 במזומן ביד. אז הוא שאל רב מה לעשות, הרב אמר לו, אם מצאת כסף, זה שלך. כסף זה נחשב דבר ש... כשמוצאים את זה, הרי אלו שלו, המשנה הראשונה בפרק אלו מציאות. אבל בכל אופן, היהודי הזה חשב לעצמו, הוא לא ייקח $10,000 שמישהו אחר הפסיד, וכנראה מאוד מאוד אכפת לו מזה. אז הוא הלך למלון וביקש רשימה של כל אורחי המלון שהיו בתקופה האחרונה, הוא התחיל לצלצל להם אחד אחד ולשאול האם איבדת משהו, האם איבדת משהו. עד שהוא צלצל למישהו שאמר, כן, $10,000 עבדו לי, אומר לו אותו יהודי, אני מצאתי אותם, ואני אשמח להחזיר לך, נתן לו את הכתובת, והמוצא הולך, מגיע לכתובת, דופק בדלת, מזמינים אותו להיכנס, הוא נותן, הוא אומר, מצאתי את $10,000 שלכם, ואז תוך כדי הוא סתם ככה כמשוחח, סיפר על איך שהוא שאל את הרב מה לעשות עם הכסף, הרב אמר שיכול לשמור את זה, אבל באמת הוא לא רוצה לשמור את זה, למה שישמור כסף של מישהו אחר, לכן הוא בא ומחזיר, ככה הוא אמר תוך כדי הסיפור שלו. השני, זה שאיבד את זה, אמר, או וואו, רק רגע, אז יוצא שלפי הלכה, הכסף הוא באמת שלך, הכסף שייך לך. אני לא רוצה לקחת כסף ששייך לך מבחינה הלכתית, לא, אם הרב אמר שאתה יכול לשמור את הכסף, אז תשמור את הכסף, תשמור לעצמך. אמר לו היהודי, מה פתאום, אני לא יכול לשמור לעצמי סכום שהוא בעצם לא שייך אליי. אוקיי, אז מה עושים? יש כאן מצב מאוד מעניין, שכל אחד רוצה $10,000 יהיו שייכים לשני, איך מתמודדים עם זה? אז ישבו וחשבו עד שאחד אמר לשני, אולי יש לך איזה בן בשידוכם, כן, יש לי בן בגיל של שידוכם, השני אומר יש לי בת, גם כן בגיל של שידוכם, ואמרו לה, זה לזה, ניתן להם להיפגש, אולי ימצאו חן זה בעיני זה, ויהיה לנו פתרון, וכך עשו, נפגשו שניהם, מצאו חן זה בעיני זה, התארסו, וה$10,000 הלך ישר לזוג הצעיר. אכן, סיפור מרענן אודות כל מה שעושה, כל מה דאביד רחמנה לתו אביד. לא תמיד אנחנו זוכים לראות את הטוב שיוצא מזה, אבל לכל פנים, לפעמים אנחנו זוכים. נמשיך בניתוח הנושא עצמו, ונראה ככה. מקור הדבר נמצא במשנה במסכת ברכות. המשנה אומרת, ברכות פרק ט', חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. המשנה אומרת שידוע שכשיש משהו טוב אז מברכים ברוך חתו והמיטיב, כשיש משהו רע אז גם כן אומרים ברכה, והמשנה אומרת מילה אחת מאוד מאוד עקרונית כאן כשם, חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. לכאורה יכולה הייתה המשנה להגיד חייב אדם לברך על הרע, חייב אדם לברך על הטובה, אבל אם אומרים את המילה כשם, משמעות הדבר שיש מכנה משותף, משהו שמשייך ביניהם. וכאן השאלה היא, מה משייך בין שני אלה? מדוע המשנה אומרת כשם? על כך הגמרא דנה. הגמרא אומרת, ברכות אף סמך, הגמרא אומרת ככה, מה היא חייב לברך על הרע כשם שמברך על הטובה? מה משמעות המילה כשם? למה אנחנו משייכים בין השניים? אילי מה אם נאמר שהכוונה כשם שמברך על הטובה הטוב והמיטיב, כך מברך על הרעה הטוב והמיטיב, אולי זה הפשט, אבל הגמרא דוחה, זה לא יכול להיות, אי אפשר לומר שזה אותה ברכה ממש,
והצנן והרי שנינו, על בשורות טובות אומר הטוב והמיטיב, על בשורות רעות אומר ברוך דיין האמת. אז הכשם בוודאי אינו יכול להורות על כך שזה אותה ברכה. אם כך, מה זה הכשם? אומרת הגמרא, אמרבה לא מצריכה אלא לקבלינו בשמחה. הכשם בא לומר שנכון שהברכה היא שונה, אבל גם ברכת דיין האמת שנאמרת על הדברים הרעים צריכה היא להיאמר באותה שמחה כמו ברכת הטוב והמיטיב הנאמרת על הדברים הטובים. כך דברי הגמרא, בהחלט מעניין מאוד. מה פשט? למה לקבלינו בשמחה? איך ניתן להבין דבר שכזה שהמשנה אומרת את הכשם לומר לנו שהברכה על דברים רעים, ברכת דיין האמת, נאמרת בשמחה כמו ברכת הטוב המיטיב הנאמרת על דברים טובים? שאלה מאוד עמוקה, מאוד, מאוד חשובה לנו לברר, מאוד עקרונית כאן בסוגיה הגדולה הזו. כדי לברר את זה, אנחנו נסתכל בשני מקורות ונשווה ביניהם. מקור ראשון, נסתכל בשולחן ערוך. בשולחן ערוך, באורח חיים, סימן ר' כ"ב, כותב, חייב אדם לברך על הרעה בדעת שלמה ובנפש חפצה, כדרך שמברך בשמחה על הטובה. אז השולחן ערוך שהוא מביא את ההלכה הזו שנאמרת במשנה ובגמרא, כנראה שינה, אם נדייק, אם נדתק היטב בלשונו, אז הוא שינה בניסוח של צורת הברכה על דברים רעים לבין צורת הברכה על דברים טובים. כי לשון השולחן ערוך, חייב אדם לברך על הרעה בדעת שלמה ובנפש חפצה, כדרך שמברך בשמחה על הטובה. אז הוא דייק מאוד בלשונו ואמר שהברכה על טובה נאמרת בשמחה, ואילו הברכה על רעה הוא לא אומר בשמחה, אלא הוא אומר בדעת שלמה ובנפש חפצה. אז כנראה כשהגמרא אומרת, הגמרא שראינו, לא נצריכה אלא לקבלינו בשמחה, שיש פה איזשהו כשם, זה לא אומר כשם, זה לא אומר שאני צריך אותה שמחה גם בברכה על דברים טובים וגם בברכה על דברים רעים. בכל אופן, דבר טוב הוא טוב ודבר רע הוא רע. אבל הכשם בא להראות שיש איזשהו מכנה משותף מסוים ביניהם. לדעת שלמה ובנפש חפצה על הרעה, ואילו בשמחה על הטובה. מאידך, אם נסתכל במקור נוסף, נסתכל בתניא. התניא פרק כ"ו, תניא פרק כ"ו זה פרק מאוד מאוד מרכזי בתניא, והוא מדבר על הנושא של שמחה כבסיס להצלחה הן בעבודת השם והן בכל הדברים שאדם רוצה לעשות במשך החיים שלו. ואחרי שהוא כותב כמה חשוב לאדם לעשות דברים בשמחה ולהיפטר מכל מיני עצבות, רגשות עצבות שממעטים בשמחה, אז עכשיו הוא נדרש לשאלה הגדולה, ואיך עושים את זה? מה לעשות כדי לחוש את השמחה, הרי לפעמים יש צרות בחיים. כותב התניא ככה, תניא פרק כ"ו, אומר התניא, הנה עצה הייעוצה לטהר ליבו מכל עצב ונדנוד דאגה ממילי דעלמא. מאוד נהניתי מהלשון הזה, לא רק מכל עצב ודאגה, אלא מכל עצב ונדנוד דאגה. אנחנו עומדים ללמוד איך להתגבר אפילו על טיפ-טיפה של דאגה. ממילי דעלמא, מכל דבר בעולם, ואפילו בני חיי ומזייני. שלושה אלה, בני חיי ומזייני, הם התחומים שמעסיקים את רוב בני האדם. בני זה כל ענייני בנים ומשפחה. מזייני זה עניינים של פרנסה, מזונות.
חיי, זה מה שנוגע לחיים של האדם, בבריאות ושאר פנים של החיים. אז כשמדובר על בני חי ומזייני, אנחנו בעצם די מקיפים את כל הצרכים, התמודדויות ועסקים של האדם. ואומר התניה, אני אגיד לכם את העיצה היוצא, איך לטהר את הלב מכל עצב ונדנוד דאגה, מכל דבר, אפילו בני חי ומזייני. ומהי העיצה? אומר התניה, מודעת זאת לכל, מאמר רבותינו ז"ל, כשם שמברך על הטובה וכולו. אפילו לא אומר לנו מהו וכולו, הוא סומך על כך שאנחנו נדע את זה לבד. אנחנו כאן ודאי כבר יודעים על מה מדובר, שהרי עכשיו למדנו את הגמרא. הקשם שמברך על הטובה אומר ש... כך מברך על הרעה, והכשם פרשו בגמרא לקיבולי בשמחה. עכשיו מוסיף התניה עוד חמש מילים שהן מאוד עקרוניות בשבילנו. אומר התניה, כמו שמחת הטובה הנגלית ונראית. כמו שמחת הטובה הנגלית ונראית. לא פחות. זכית באיזשהו פרס, זכית במפעל הפיס, קיבלת, המניות עלו, ברוך השם, מברכים בשמחה. איבדת כסף, המניות ירדו, ברוך השם, אותה שמחה, כמו שמחת הטובה הנגלית ונראית. והרי אם אנחנו משווים את זה ללשון של השולחן ערוך שהיה לנו, מה שראינו לפני כן, שמאוד דייק ודקדק לא ככה. שם הוא כתב, חייב אדם לברך על הרעה בדעת שלמה ובנפש חפיצה, כדי שמברך בשמחה על הטובה, אז הוא מדייק לא בשמחה על הרעה, אלא בדעת שלמה ובנפש חפיצה. ואילו כאן, כשאנחנו מעיינים בתניה, התניה אומר, כמו שמחת הטובה הנגלית ונראית. איך אנחנו מיישבים את שתי הדעות האלה שהן לכאורה חולקות זו על זו? האמת אני אגיד, האמת היא שלכאורה אין כאן שום מחלוקת. ומדוע? יש להתפלא על התניה. האומנם אפשר לומר שאדם צריך לברך על דבר רע באותה שמחה כמו שהוא מברך על דבר טוב? הרי השאלה הזו היא לכאורה מה שגרם לשולחן ערוך לומר בדעת שלמה או בנפש חפיצה. כי לא מסתבר, לא הגיוני, לא מתקבל על הלב שנבקש ממישהו לברך על דברים רעים באותה שמחה שבה הוא מברך על דברים טובים. ואם כך, איך באמת התניה כותב, כמו שמחת הטובה הנגלית והנראית, יש להתפלא. מאידך, יש לכאורה להוכיח שדברי התניה צודקים. מדוע? אם נסתכל בגמרא, הגמרא לא נמצאת כאן במקורות, אבל הגמרא מביאה את המקור לכך שאדם צריך לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה, מפסוק שכתוב בתהילים, חסד ומשפט עשירה. חסד ומשפט עשירה. חסד זה כשיש דברים טובים, חסד זה מה שכולנו רוצים, חסד זה כשהכל זורם, חסד זה דברים שעליהם מברכים את הברכה ברוך הטוב והמיטיב, ואילו משפט נחשב בדיוק ההפך. משפט זה דין. משפט זה מציג גבולות, זה אומר לא לתת יותר ממה שמגיע. המילה משפט בדרך כלל מייצגת את הדברים הנראים לעינינו רעים. ולכן הגמרא מביאה כמקור לכך שאדם חייב לברך על הרע כשם שברך על הטובה, הגמרא מביאה מקור לכך מהפסוק חסד ומשפט עשירה. עכשיו שירה
זה דבר שנובע מלב מלא שמחה. אם כך, אם המקור שאנחנו מביאים לכך שחייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה והכוונה היא בשמחה, אם המקור הוא מהנאמר חסד ומשפט עשירה, פסוק בתהילים, אז אם כך, לכאורה זה נשמע כדברי התניא. השולחן ערוך אמר לי, לא, בשמחה זה דעת שלמה, נפש חפיצה, זה לא נשמע כל כך משהו שיגרום לאדם לשיר. אז אם כך, מחד גיסא ההיגיון אומר כמו השולחן ערוך, ומאידך גיסא, המקור של הדבר אומר כמו התניא. איך מיישבים את שני אלה? אז התשובה היא לכאורה כדלהלן, התשובה היא שבאמת בכלל אין כאן מחלוקת בין התניא לבין השולחן ערוך. המקור של הנושא בא מהפסוק בתהילים חסד ומשפט עשירה. מי אמר את הפסוק הזה? אם זה בתהילים, כמובן שזה נאמר על ידי המחבר של תהילים, שזה היה דוד המלך. דוד המלך היה אחד מהאנשים המיוחדים ביותר בהיסטוריה של כל העולם כולו. דוד בן ישי, דוד משיח השם, דוד בן ישי מחבר התהילים, היה אדם מלא ביטחון בקדוש ברוך הוא, הוא חי ברמה אחרת, דוד המלך היה זה שניגש לגוליית ואומר לו, אתה בא אליי בחרב ובחנית ובחידון, ואני בא אליך בשם השם אלוקי מערכות ישראל אשר חירפת, היום הזה אתן את מבלתך מאכל לעוף השמיים ולבהמת הארץ, וידעו כי יש אלוקים בישראל. כך היה נמי, what's the connection? I just clicked there. Okay, יש כאן בעיה. תתקשר לי יותר, תבקש לי לידע את הצופים שלי. You have the phone, call her. Oh, it came back. הייתה תקלה קטנה ואנחנו חוזרים לשדר. אז דוד המלך היה בהחלט אחד מהמיוחדים ביותר בהיסטוריה של העולם. אדם חדור, ביטחון, קשר עם הקדוש ברוך הוא, מחבר התהילים, אמר לגוליית את אשר אמר, הוט את עצמנו לדוד המלך. דוד המלך אמר חסד ומשפט עשירה. אז הוא אומר שהוא יכול לשיר, לזמר, לחוש את השמחה גם על הדברים הרעים. האם אפשר משם ללמוד לכל בן אדם? האם אני יכול לומר שאם דוד המלך הרגיש את החסד ומשפט עשירה, אז זה צריך להיות משהו שמתאים לכל יהודי? כל אחד נדרש להיות במדרגה של דוד המלך? כל אחד נדרש לשמוח על דברים רעים? לכאורה זה לא הגיוני, לא מסתבר עד כדי כך. ואם כך, השאלה הזו היא בעצם תוביל אותנו להבנת העניין שכאן. מדוע? השולחן ערוך אמר לנו שצריך לברך על הרעה בדעת שלמה ובנפש חפיצה. מה זה דעת שלמה ונפש חפיצה? זה אומר בלי כעס. דעת שלמה ונפש חפיצה אומר בלב שלם. זה אומר שגם אם קרה לי משהו רע, גם אם הפסדתי, גם אם המנויות שלי ירדו או כל מיני צרות אחרות שיכולות להיות, לא מצפים ממני לשמוח בזה. זו באמת דרישה גדולה. אבל מצפים לפחות שלא יהיה בלב התמרמרות. דעת שלמה ונפש חפיצה. אדם צריך להגיד לעצמו, כנראה זה מגיע לי, כנראה כך זה צריך להיות, כפרת עוונות, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אדם מקבל את זה ברגש שהוא מקבל אם לא שמח.
ואם כך מובן, למה? כי אם כתוב אצל דוד המלך, חסד ומשפט עשירה, הווי אומר שהמדרגה של דוד המלך הייתה שהוא יכול לשמוח בדברים רעים, אז אם כך, אנחנו, שלא במדרגה של דוד המלך, אבל יכולים לכל הפחות לומר, אנחנו מקבלים את זה, בנפש מבינה, בגמישות, בדעת שלמה ונפש חפצה. ולכן, זה באמת לא, אין על כל יהודי אינדיבידואלי את הדרישה של להיות במדרגה של דוד המלך שהוא שמח על דברים רעים, מחד גיסא, אבל מאידך גיסא, מדוד המלך, אנחנו מבינים איך כל יהודי יכול לכל הפחות לקבל את הדברים בדעת שלמה ובנפש חפצה. אם כך הבנו את השולחן ערוך. מה לגבי התניא? איך באמת התניא אומר, כמו שמחת הטובה הנגלית והנראית, הייתכן לומר שמצפים מכל יהודי להיות במדרגה הזו, זה מדרגה של דוד המלך. התשובה היא באמת לא מצפים, אלא מה? המילים הראשונות של התניא כאן היו, הנה עיצה הייעוצה לתאר ליבו מכל עצב ונדנוד דאגה. מה פירוש? אנחנו לא באים לתת דרישה על האדם, אתה חייב להיות כמו דוד המלך. אבל דרישות זה נמצא בשולחן ערוך, השולחן ערוך אומר את הדרישות ההלכתיות שיש להלכה. הלכה לא דורשת מאדם לשמוח על דברים רעים כשם שהוא שמח על דברים טובים, זה באמת יהיה מוגזם לדרוש ממישהו. מה דורשים ממישהו? בדעת שלמה ובנפש חפצה. אלה דברי השולחן ערוך. התניא מאידך גיסא זה לא ספר של ההלכה, אלא ספר של הדרכה, של מוסר וחסידות. התניא אומר, אני רוצה לתת לך עצה. אני לא מחייב אותך, אני לא בא לומר מה המינימום שאתה חייב, אבל אני בא לתת לך עצה והדרכה איך להשיג את המדרגות שאתה שואף להשיג, את המדרגות שעליהן כתוב כאן שאדם יהיה שמח. ועל כך אומר התניא, העצה הייעוצה זה לקחת את המילים כפשוטם, כשם שמברך על הטובה, כך מברך על הרעה, לקבלינו בשמחה, כמו שמחת הטובה נגלית והנראית, כמו המדרגה של דוד המלך עליו השלום. אז נכון שלא כל יהודי יהיה במדרגה של דוד, אבל כל אחד צריך לשאוף, להשיג עד כמה שהוא יכול להתקרב, להתעלות, להגיע קרוב למדרגה של דוד המלך של חסד ומשפט עשירה, ועל ידי זה הוא יזכה לחיות את חייו בלי שום עצב, בלי שום דאגה, בלי שום נדנוד דאגה. זו העצה הייעוצה לטהר ליבו מכל עצב ונדנוד דאגה. אלה דברי בסיס כדי להסביר את הנושא הזה של עולם ידם רגיל לומר כל מה דאביד רחמנה לתב אביד, שאומר שכל אדם לפי המדרגה שלו, לפי איפה שהוא עומד, יש לנו דרישות מינימליות מכל יהודי מסוימות, דעת שלמה ונפש חפצה, שיהיה לאדם לב שלם באומרו דיין האמת, אם כי לא דורשים שמחה, ומאידך גיסא ממליצים כדאי להשיג, להגיע לשמחה, כמו שמחת הטובה נגלית ונראית, לנסות להתעלות עד כמה שאפשר להתקרב למדרגה של דוד המלך עליו השלום, של חסד ומשפט עשירה. אחר שיסדנו את הדברים האלה, ננסה להיכנס עוד ולברר את העניינים המרכיבים האלה של כל מה דאביד רחמנא לתב אביד, ובסעיף א' של הנושא, הייתי אומר, הדרך להבין את הדבר, הדרך ליישם, לקרב אל המעשה, הוא לדעת שכל דבר שנעשה, זה נעשה בידי שמיים. יסודות שכתובים בתורה ובמפרשים,
שכל דבר שקורה בעולם, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. ואם אני יודע שהוא מנהל את העולם, אז ממילא זה משנה את כל התפיסה שלי על איך, איך להבין כל דבר שקורה בחיים. יש לזה יישומים מאוד מעשיים. אחד הרגעים המיוחדים שהיו לי בקריירה החינוכית שלי, היה כאשר אחד התלמידים סיפר לי אודות מה שהיה עם האמא שלו. אמא שלו הייתה חולה בבית חולים, וכשאני אומר חולה, אני מתכוון חולה ממש, חולה אנושה, חולה במדרגה כזו שחשבו ש... איך אומרים, רגל אחת כבר בקבר, חשבו שהסיפור נגמר. בסופו של דבר, היא ברוך השם הבריאה ויצאה מבית חולים והולכת על רגליה, והיא אמרה לו שמה שמאוד תמך בה בזמנים הקשים, היה דבר שהוא הקריא לה מתוך ספר שאני כתבתי, ספר בשם בשמחה ובטוב לבב. ושם כתבתי את הרעיון הבא. נתאר לעצמנו שהקדוש ברוך הוא היה בא לאדם ואומר, יש לי בשבילך מתנה מיוחדת, מתנת שמיים ייחודית, תשמע משהו יוצא מן הכלל. המתנה היא ככה, למשך החמש דקות הבאות אתה יכול לבחור כל מה שאתה רוצה. אם אתה רוצה יותר כסף, יותר בריאות, יותר השפעה, יותר הצלחה, יותר, מצב אחר, יכולות אחרות, כל דבר מה שאתה רוצה, יש לך עכשיו חמש דקות שבהם אתה יכול לבחור את כל מה שאתה רוצה, וככה ייראו החיים שלך. נתת שמיים מיוחדת, אה? עכשיו ניקח את זה הלאה, אומר, באותם חמש דקות, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לך עוד מתנה נוספת. המתנה הנוספת תהיה, שבאותם חמש דקות גם כן יהיה לך הבנת אין סוף. תוכל להבין כל דבר, מה משמעות החיים, מה המטרה של החיים שלך, מה הדברים שהנשמה שלך צריכה לתקן, שהנשמה שלך באה לעולם. כל מה שתרצה זה באותם חמש דקות שבהם אתה יכול לשנות כל דבר. וחמש דקות הללו מתחילות עכשיו. וזהו, יש חמש דקות. עכשיו, מה בן אדם יבחר לשנות? התשובה היא שיבחר לא לשנות שום דבר. שום דבר. ואיך אני יודע? מפני שהקדוש ברוך הוא אכפת לו מאיתנו, אוהב אותנו, אבינו אב הרחמן, כל אב אוהב את בנו. אז הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו כאהבה של אב לבנו. ואם כך, הוא רוצה את הכי טוב בשבילנו. עכשיו, יש עוד דבר שלקדוש ברוך הוא אין שום בעיה להביא לנו את מה שהוא רוצה להביא, כי אין אצלו מגבלות. ואם יועיל לאדם על דרך משל שיהיה לו עוד מיליון דולר, אז זה מאוד מאוד קל לקדוש ברוך הוא לעשות שיהיה לו עוד מיליון דולר. אז אם כך, אם הקדוש ברוך הוא אוהב את הבן אדם, הוא גם יכול להביא את הדבר הנצרך, אז למה הוא לא מביא את זה? אז למה אין את המיליון דולר הנוספים האלה? תיתכן רק תשובה אחת. וזה מפני שזה באמת לא לטובתו של האדם. מפני שאם היינו יודעים מה המטרה של האדם, מה בא נשמתו לתקן, מה הניסיונות שהוא צריך לעבור, מהן ההתמודדויות שלו, אז במבט כזה היינו מבינים שהדבר הכי טוב בשבילו זה שלא יהיה לו את המיליון דולר האלה, או שיהיו לו את הצרות האלה, או שיהיו לו את היסורים, את הכאבים, את החוליים, את הקשיים. זה הכי טוב בשבילו. במבט של אין סוף. ולכן, אם היינו נותנים לבן אדם את המבט אין סוף הזה, והיינו אומרים לו, תבחר כל מה שאתה רוצה בשביל עצמך, אז מה שהוא היה בוחר, זה בדיוק המצב שבו הוא נמצא. למה? כי זה המצב שהקדוש ברוך הוא בחר בשבילו. ואם כך, אנחנו מכירים בכל מצב כפי שהוא מגיע לחיים, אומרים, כך רצה הקדוש ברוך הוא שיהיה, עם כל הקשיים. ולכן זה מאוד מאוד מחזק אותנו ונותן לנו את הכוחות להתמודד עם כל מצב שמגיע. אני כתבתי בספר
הבהרה לנושא הזה, והייתי רוצה לקרוא את זה יחד איתכם. זה נקרא אתגרים. כולם יודעים מה זה אתגר, באנגלית challenge. וכאן בקטע הקטן הזה אנחנו נלמד איך המילה הזו בעלת השפעה גדולה. אתגרים. אני קורא יחד איתכם, אפשר לראות על המסך. לעתים נדמה שהחיים מלאים בעיות, בעיות, בעיות. לא עוד בעיות. וכך טבען של בני אדם שבעקבות כן מאבדים את הסבלנות. מתרגזים, נעצבים. באנו להציע בזה דבר קטן שבכוחו לפעול שינוי גדול. כי קטן הוא בכמות, אבל גדול הוא בהשפעתו ובחשיבותו. מדובר על זווית ראייה אחרת, היכולה להביא להקלה, להחזיר את השמחה ולהושיבה על כנה, ולעודד סבלנות ורגיעה במקום עצב ודאגה. כל זה בשינוי מילה אחת, במחיקת המילה בעיות והחלפתה במילה אתגרים. אלו שתי הגדרות שונות, המתאימות אמנם לאותו מצב, אבל שונות הן מאוד זו מזו. הבעיה אמורה על השלילה, על דבר שעדיף היה אם לא היה נוצר מעודו, חבל שבא לעולם. ואילו האתגר הוא חיובי, הוא נועד לבחון את יכולתו של האדם להתגבר על קשיים. על ידו יכול אדם להתעלות. הוא מחייב לשפר את כוח ההתמודדות ואת היצירתיות. אתגרים נצרכים, הם מחויבי המציאות. בלעדיהם עלולים להתנוון. המילה בעיה מביאה סבר פנים חמור. לעומתה, תיבת אתגר מכריחה חיוך על השפתיים. היא מדרבנת לאזור כגיבור חלציו, להפשיל את שרבוליו ולצאת במלחמת תנופה כדי להפיל את המכשלות ולהפיל מעליהן. היא מעוררת את כוחות האדם לעומת הבעיה המדכאת אותן. נמחיש בדוגמה קטנה. אם יבואו למאנדהו ויתחילו לנדנד לו, הרי בתוך זמן קצר הוא יבוא לידי כעס, לא כן? אבל אם הודיעו מתחילה שנמצא בבחינה ובניסיון, לראות כמה כוח הסבל שלו וכמה הוא יוכל לסבול מדנוד ובכל אופן להתעתק מלכעוס, הרי שכוחו של אותו אדם להשתלט על כעסו גדל על ידי זה בכמה מונים. אכן, ברוב בעיות החיים טמון אתגר, שהרי אפשר לגדול מההתמודדות עם הקשיים שהן מציבות, ואילו רגש הכעס ממילא לא יתרום מאומה לפתרונן. הבה נלמד לתת את היחס הנכון לקשיי החיים. לא בעיות, אלא אתגרים. סבלנות חביבי. הבנו. אתגרים, אתגרים. ברגע שמסתכלים על כל דבר בחיים, ואומרים גם הבעיות הן לא בעיות, אלא אתגרים. למה הם אתגרים? כי זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. הוא אמר, בשבילך הכי טוב להתמודד עם הקושי הזה. אוקיי, זהו האתגר שלי. ולעומת הבעיה שמדכאת, הבעיה שהיא בעיה שהיא מוצצת את כל המיץ של החיים, בא האתגר, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה לראות איך תתמודד אפילו עם המצב הזה. לא בעיות, אלא אתגרים. אנחנו עכשיו נמשיך לחפור יותר לעומק. נמשיך לחפור יותר לעומק, נמשיך לראות עוד עניינים עמוקים בסוגיה זו של התמודדות עם דברים רעים. ובכן, נתחיל ככה, אנחנו אומרים בתפילה שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה פירוש שהוא מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית? הספרים הקדושים מסבירים שלא כפי שאנחנו חושבים שנראה לעינינו שהבריאה היא פשוט דבר שנמשך כל הזמן, שזה סטטי, העולם נמצא, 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 אלא מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית אומר שבכל יום ובכל רגע בעצם כל הבריאה כולה מתחדשת.
נוצרת מחדש. העולם הוא לא פה עכשיו בגלל שהוא היה פה לפני דקה וזה ממשיך מכוח האינרציה, אלא העולם הוא כאן עכשיו בגלל שהוא כאן עכשיו, ובכל רגע מתחדש המצב הזה שהעולם נמצא ושוב נמצא ושוב נמצא, לא בגלל שהוא היה לפני דקה אלא בגלל שהוא נמצא עכשיו, מחדש בטובו בכלים תמיד מעשה בראשית. לכאורה הרעיון הזה הוא רעיון פילוסופי עמום, לא רעיון שיש לו יישומים בחיי היום יום האמיתיים, אבל עם כל זה אני חושב שאם נעמיק בו, אם ננתח אותו, אז אנחנו נראה שיש בו המון מה ללמד אותנו. בואו נראה על המסך, יש כאן ציטוט מהתניה, ירד הקודש פרק י' א', תניה הוא כתב ככה: כשהתבונן האדם בעומק הבנתו ויצייר בדעתו הווייתו מאין בכל רגע ורגע ממש, היסוד שעכשיו אמרנו, האיך יעלה על דעתו קירה לו, או שום ייסורים מבן מחי מוזייני, או שרי ייסורים באלמה, העולם? הרי העין שחוכמתו התברך הוא מקור החיים והטוב והעונג, והוא העדן שלמעלה מעולם הבא, רק מפני שאינו מושג, לכן נדמה לו רע או ייסורים. אבל באמת, אין רע יורד מלמעלה, והכל טוב, רק שאינו מושג לגודלו ורב טובו. לפני שאני ממשיך לקרוא, אני רוצה לומר לכם שהמשפט האחרון שקראתי עכשיו, הוא כל כך יקר וחביב בעיניי, שהוא נמצא בסלון שלי. ביקשתי מרעייתי, היא עושה את זה גרפיקה, היא כתבה את זה בצורה קליגרפית יפה ונאה, מקושטת, זה נמצא אצלי בסלון על הקיר. אין רע יורד מלמעלה והכל טוב, רק שאינו מושג לגודלו ורב טובו. וזהו עיקר האמונה שבשבילה נברא האדם, להאמין דלית אתר פנוי מיני, אין מקום פנוי מהשם, ובאור פני מלך חיים. ועל כן עוז וחדווה במקומו, הואיל והוא רק טוב כל היום. ועל כן ראשית הכל, שישמח האדם ויגל בכל עת ושעה, ויחיה ממש באמונתו בהשם, המחיה ומיטיב עמו בכל רגע. נכון? ציטוט יפה. מה כתוב כאן? שהאמונה הזו, הידיעה הזו, היכולת להתחבר למושג שכל דבר זה לטובה, זה לא רק דבר נחמד, זה לא רק מדרגה רוחנית נעלית, אלא זה משהו שקשור לעצם האמונה של האדם בקדוש ברוך הוא, כפי שראינו בקטע לפני האחרון כאן, וזהו עיקר האמונה שבשבילה נברא האדם. להאמין דלית אתר פנוי מיני, אין מקום פנוי מהשם. אז זה אומר שכל דבר, כל דבר זה נמצא בקרבה של הקדוש ברוך הוא, ואז ממילא באור פני מלך חיים, איפה שהקדוש ברוך הוא נמצא, חיים נמצאים. ואם כך, חלק מהותי, אינטגרלי, מן האמונה הראויה בהשם, זה גם כן לשמוח עוז וחדווה במקומו, הואיל הוא רק טוב כל היום. אלא שחוליה אחת עדיין חסרה לנו. כל זה מגיע מהתבוננות, כשראינו בשורה העליונה כאן, כשהתבונן האדם בעומק הבנתו ויצייר בדעתו, הווייתו מאין בכל רגע ורגע ממש. כלומר, העובדה שאני יודע שהעולם הוא לא סטטי, הוא לא ממשיך עכשיו בגלל שהוא היה קיים לפני כן וממשיך מכוח האינרציה, אלא הוא נברא וממשיך ונברא ומתחדש בבריאתו בכל רגע, אז זה עצמו מבאר לי שהכל לטובה. ולא מובן לכאורה הקשר ביניהם. ולכן אני חושב שצריך חוליה אחת להוסיף לשרשרת הזו, ואז יהיה לנו כאן מעגל מושלם ונבין היטב. והחוליה הזו היא דבר פשוט מאוד. אם נסתכל בספר, בתורה,
פרשת בראשית, ישר בהתחלה, על כל דבר ודבר שהקדוש ברוך הוא ברא, וירא אלוקים כי טוב. כך ביום הראשון, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, ואחרי זה ביום השישי כשהבריאה נשלמה, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, וירא העברות ביום השישי. אז מבואר כאן שהקיום של הבריאה תלוי הוא בכך שהקדוש ברוך הוא ראה כל דבר שזה לטובה, ובגלל שזה לטובה לכן הבריאה היא כפי שהיא. ואם כך זה משלים לנו את המעגל. מדוע? כי אם היה מצב כזה שהבריאה הייתה פשוט ממשיכה מששת ימי בראשית עד עכשיו מכוח האינרציה, אז אולי יש משהו שהיה טוב בששת ימי בראשית לפני 5,000 משהו שנה, והיום זה גם לא טוב. למה? כי כך דרכו של עולם, שדברים מתגלגלים והולכים, זה היה טוב אז, אבל יכול להיות שזה לא טוב עכשיו. יכול להיות. אבל אחרי שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית, מה זה אומר? שיש פה הוויה המתחדשת בכל רגע. יש פה עולם שמתחדש והולך. בכל יום, בכל רגע, הוא קיים עכשיו, כי הוא קיים עכשיו, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שעכשיו הוא יהיה קיים. אם כך, הקדוש ברוך הוא מקיים את העולם עכשיו, מפני שגם על הבריאה של עכשיו הרגע, שייך מה שכתוב בפסוק, שוירא אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. שזהו תנאי בבריאה, כי הקדוש ברוך הוא בורא את הבריאה, רק כל זמן שיש בזה את הפן הזה של וירא אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. ולכן כשאדם מתבונן בעומק הבנתו ומצייר בדעתו הווייתו מעין בכל רגע ורגע ממש, אז הוא יודע שכל דבר חייב להיות שזה לטובה. זה אומר שמהמבט האלוקי יש חותמת על הבריאה המתחדשת הזו, חותמת של וירא אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. וממילא, איך אני יכול לעלות על דעתי שלי יש רע או ייסורים? כי נכון שמהמבט שלי ככה אני רואה את זה, ואת זה אנחנו לא נכחיש, אבל בכל אופן אני יודע שמהמבט האלוקי, מהמבט השלמי, מהרובד הגבוה יותר, אז באמת המבט הוא שעל רגע זה, עם כל הקשיים ועם הכל, על רגע זה נאמר, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. זהו יסוד אחד מאוד מאוד חזק, שאדם יכול לחשוב בכל רגע, גם כשיש לו צער, ייסורים, קשיים, אבל לחשוב, אבל על רגע זה הקדוש ברוך הוא אומר לי, גם זו לטובה, על רגע זה הקדוש ברוך הוא אומר לי, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. מסר מאוד מאוד חזק, מאוד חזק. אוקיי, עכשיו אנחנו נראה פן נוסף שנמצא באותה איגרת של התניא באיגרת הקודש פרק י"א, והפן הנוסף הזה הוא יבהיר לנו את העומק של העניין של גם זו לטובה. התניא ממשיך וכותב, ואם כן הכל טוב בתכלית רק שאינו מושג, שזהו משהו שראינו עד כה, הוא מוסיף ובאמונה זו באמת נעשה הכל טוב גם בגלוי. פלאי פלאים, פלאי פלאים. על ידי שאדם מאמין בצורה חזקה ובכל תוקף שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא זה לטובה, אז לא רק שמבחינה אובייקטיבית אני אומר המצב הוא מה שהוא, העולם נותן לבן אדם את מה שהוא נותן, אבל לפחות אתה יכול לגשת לזה מתוך מבט יותר מרומם, יותר פוזיטיבי, יותר חיובי,
שזה גם נכון, ואילו לא באנו אלא לזה דיינו, וזה עצמו דבר נפלא ביותר שיכול להיות. אבל האמת היא שבנוסף לזה, האמונה עצמה באמת משנה את המציאות, משנה את השפע היורד משמיים. ועל ידי שאדם מאמין בכל תוקף, שכל דבר שנעשה זה לטובה, אז זה באמת משפיע על המצב, זה יוצר שהמצב הזה יהיה יותר לטובה. יסוד הדברים נמצא כבר בדברי המהר"ל מפראג. המהר"ל מסביר, אני לא מבין בעניינים האלה, זה עניינים של קבלה, אבל יש איזשהו מקור של שפע, מעיין של שפע שנמצא בעולמות עליונים שמשם מגיע השפע לעולם, ולפעמים המעיין הזה הוא בצמצום מסוים, ולפעמים לא מגיע לאדם אלא מה שמגיע לו בצורה, במידה או במשקל. אבל על ידי שאדם מחזק את תוקף האמונה שלו, שהוא יודע שכל דבר מגיע מלמעלה והכל לטובה, אז ממילא המעיין של הטוב במקורו מתגבר ויורד שפע לאדם מעבר למה שהיה מגיע לו מבלי התוקף של האמונה שלו. ונמצא שהתוקף של האמונה, הידיעה, ההפנמה, ההרגשה הזו שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא זה לטובה, זה עצמו לא רק שגורם לראות את הדברים בצורה יותר חיובית וטובה, אלא זה באמת מהפך את העניינים מרע לטוב, ולטוב הכוונה, לטוב המוחשי, לטוב הנרגש, למתיקות שאנחנו יכולים לטעום. וזהו אם כך הרובד העמוק יותר של ההלכה שבה פתחנו בתחילת דרכנו. אמרנו שכתוב בשולחן ערוך הלכה קצרה, לעולם יהיה אדם רגיל לומר, כל מדעיו ידרחמה לתו עביד. השולחן ערוך מביא שאדם צריך להגיד כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא זה לטובה. והבנו שלהלכה הזו תהיה השפעה גדולה מאוד על החיים של האדם, כי כל זמן שאדם יביט על החיים במבט הזה שהכל זה לטובה, אז ממילא באמת הוא רואה את הדברים יותר טוב. הוא לא יכול לשנות את המצב, אבל לפחות הוא מתייחס למצב בצורה חיובית יותר. אבל עכשיו גילינו שיש עומק הרבה יותר גדול בהלכה הזו. על ידי שאדם אומר, מחדיר, מפנים את המבט הזה, שכל מד אביד רחמנה לתו אביד, אז באמת מתהפך העניין מרעה לטובה, וזה עצמו מגביר את השפע שנמצא במעיינות של מעלה, ומביא לאדם שפע ברכה ושמחה יותר ממה שהוא היה זוכה אילולי האמונה הזו. זהו העומק הגדול המיוחד שגילינו עכשיו מדברי התניא והמהר"ל, שנמצא בהנהגה הזו של עולם יהיה אדם רגיל לומר כל מד אביד רחמנה לתו אביד. הרעיון הזה הוא מאוד מאוד חזק. הרעיון הזה הוא מאוד פועל בשטח. אנחנו צריכים לחשוב על עוד פן אחד שבעצם נוגע לימים אלו ממש. כי מחד גיסא אני מדבר על כך שהכל זה לטובה, וכל מדע ודרחמן על התו אביד, וככל שדיברנו לפני כן, ומאידך אנחנו יודעים במצבים של היום שיש חיילים צעירים שנהרגים, הרבה חיילים, ואיך אנחנו מיישמים את המבט הזה, את הפרספקטיבה הזו לגבי ימי מלחמה
רעים וקשים כפי שיש לנו בימים אלו. ובכן, בלכה דודי אנחנו אומרים ימין ושמאל תפרוצי, כולם מכירים את המשפט הזה מלכה דודי, ימין ושמאל תפרוצי, האמת שהמקור של הדבר הוא נמצא בפסוק בישעיהו, ימין ושמאל תפרוצי, שאנחנו קוראים את זה בשבעה דנחמתה, בשבעה שבועות של קריאת הפטרות של נחמה שאחרי תשעה באב. מה זה אומר ימין ושמאל תפרוצי? הימין הוא תמיד סמל של חסד. בספרות ההלכה, בספרות התורנית, הימין זה חסד, הימין זה נתינה, הימין זה שפע, הימין זה ברכה. שמאל זה ההפך. שמאל זה צמצום. שמאל זה דין ומשפט. שמאל זה קשיים. רוצים תמיד להגדיר את הימין על השמאל בספרות התורנית. ולעתיד לבוא, כאן כתוב, ימין ושמאל תפרוצי. הפריצה היא התקדמות. בזמן בזמן שיבוא משיח, אנחנו נראה שגם מה שנראה לעינינו כשמאל, דהיינו כרעה, כתורנות, כצער, כייסורים, נגלה שגם זה היה חלק מן הפריצה. נראה ונגלה ימין ושמאל תפרוצי, שגם מה שהיה לעינינו רע, אפילו במבט עולמי, אפילו בדברים שאנחנו לא יכולים להבין, אין לנו אפשרות להבין על דברים שלעינינו נראים כל כך קשים, מוות ושכול, גם שם יש איזושהי פריצה. האמת היא שיש איזה סיפור שהיה עם הרמב"ן שהיה מגדולי המפרשים שחי לפני כ-800 שנה, מובא שהוא עצמו לא יכול היה להבין על דברים מסוימים למה זה קורה ככה, למה יש את כל הצרות, למה יש את כל הבעיות, אלא מה, איך יבררו כזה דבר. היה לו איזשהו תלמיד שהיה קצת גוסס, והיה ברור שהתלמיד הזה עומד למות בזמן הקרוב. אמר לו הרמב"ן, אני רוצה לשלוח איתך שאלות שיש לי לבית-דין של מעלה, ואני מבקש ממך שכשאתה עולה לבית-דין של מעלה, תשאל את השאלות האלה, תקבל את התשובות, ותבוא אליי בחלום ותגיד לי מה הם אמרו. כשהתלמיד הזה נפטר, אחר שהוא נתן את ההבטחה לרבו הרמב"ן, כשהתלמיד הזה נפטר, הרמב"ן חיכה בכיליון עיניים לחלום, שום דבר לא זז, עד שיום אחד באמת התלמיד הזה נגלה אליו בחלום, ואמר לו, מורי ורבי, עשיתי ככל אשר ציוויתני, והלכתי לבית דין של מעלה, והתכוננתי לשאול את השאלות שלך, אבל אז ראיתי שכשמסתכלים משם, אז רואים שהשאלות אפילו לא מתחילות. השאלות שלך אינן שאלות. אז אני לא יכול להגיד לך את התשובות, אני רק יכול להגיד לך שממבט של מעלה, השאלות אינן שאלות. וככה אנחנו צריכים לדעת שבעומק הדברים, זו האמת. כמובן יש דברים שמאוד מצערים, אנחנו על כל חייל ש... מת, על כל חייל שנפצע, על כל בן אדם שיש לו צרות. אנחנו מצטערים, אנחנו מזדהים, אנחנו שותפים בפורנות, ואימו אנוכי בצרה, וגם הקדוש ברוך הוא מצטער כל זמן שאדם מצטער. וגם כשמגיע תשעה באב, אנחנו בזמן של אבלות. זה אבלות אמיתית על חורבן בית המקדש ועל הגלות ועל חילול השם ועל כל הצרות שעם ישראל עברו בגלות הארוכה והקשה, בוודאי אין בזה ספק. אבל מאידך גיסא יש איזשהו הכרה בעומק הלב לדעת, תדע לך, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם והוא עושה כל דבר כאן לטובה. איך, למה, באמת ש...
זה מעבר ליכולת שלי לענות, ואני חושב שמעבר ליכולת של כל בן אדם לענות. אבל זו הגישה התורנית לנושא. ועד כדי שהייתי רוצה להראות איזה משהו שהגאון מווילנה כותב. הזכרנו את הגמרא הזו, שכל מה דוד רחמנא לטב עביד, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא זה לטובה. כן, עולם מידם רגיל לומר, כל מה דוד רחמנא לטב עביד. מה המקור של הנושא הזה? איפה רואים את זה בתורה? אז דרכו של הגאון מווילנה, בביאורים שלו על הגמרא, תמיד הוא חותר למצוא מקור בתורה שבכתב לכל דבר שנאמר בדברי חז"ל בגמרא. על הדברי הגמרא אלו, כל לעולם ידם רגיל לומר כל דוד רחמנא לטב עביד, אומר הגאון מווילנה, מה המקור? המקור הוא הפסוק הראשון בפרשת וארא, כתוב ככה, וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו אני השם. אלוקים מידת הדין, מידת הדין, נכון? משפט, אלוקים זה שופט, מידת הדין זה קשיים, עונשים. השם, י"ק-ו"ק, השם זה מידת הרחמים, מידת הנתינה. וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו אני השם. דהיינו, אף שהמעשה באלוקים, המחשבה בהשם והכל אחד. תראו שהדבר, אף שהמעשה באלוקים, אפילו שרואים בפועל קשיים, אבל המחשבה בהשם. המקור של הדבר הוא במידת הרחמים והכל אחד. זה כך כותב הגאון מווילנה, כך הוא מביא את מקור הדברים בביאור שלו שם בגמרא. במסכת ברכות זהו מקור לכך שלעולם ידע מרגיל לומר כל מה דעביד רחמנא לטב עביד. והנה, אם אנחנו נעמיק יותר בדברי הגאון מווילנה, כי הרי הגאון מווילנה דרכו היה לכתוב כל דבר מאוד מאוד בקיצור ותמצית, הוא לא היה מבזבז אף טיפת דיו, אבל ניקח איזו הרחבה פשוטה על הדברים שנכלל בדבריו. הפסוק הראשון בפרשת וארא, זה הפסוק שהוא ציטט, וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו אני השם. מה ההקשר בו נאמר פסוק זה? בסוף פרשת שמות הגיעה צרה צרורה לעם ישראל שלא ידענו איך להתמודד איתה. מה היה? השם שלח את משה רבינו לומר לפרעה, שלח עמי ויעבדוני, תוציא את בני ישראל לעבדות. פרעה אמר, יש לכם זמן לחשוב על כאלה דברים? וואו, כנראה אתם נרפים, כנראה העבודה שלכם היא לא קשה מספיק. ולכן, מכאן ואילך אתם תמשיכו לעשות את אותו מספר לבנים, אבל אתם צריכים להביא את הקש בעצמכם, וככה אתם לא תתעסקו בדברים, במחשבות שכאלה של שלח עמי ויעבדוני. משה רבינו הרגיש כל כך רע. הוא היה שליח של הקדוש ברוך הוא, הוא זה שבא ואומר לפרעה, שלח עמי ויעבדוני, והנה פתאום המסר הזה שהוא מביא לפרעה, לא רק שאינו עוזר לעם ישראל, אלא שמביא עליהם כזו צרה צרורה, שעכשיו הם צריכים ללכת ולקושש את הקש בעצמם. משה רבינו לא יודע מה לעשות עם עצמו. אז הוא בא אל הקדוש ברוך הוא ואומר, למה הרעות על העם הזה? למה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, ואתה לא הצלת את עמך, ריבונו של עולם, תראה מה קרה, בגלל המשפט הזה שאתה שלחת אותי לומר, אז בגלל זה תראה איזה צרות גדולות באים על עם ישראל. התגובה? וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו אני השם. מה שאתה רואה זה אלוקים, מה שאתה רואה זה באמת מידת הדין, קושי השיבוד, צריך לקושש קש בנוסף לעשיית הלבנים, אתה צודק, אבל תדע לך וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו אני השם. תדע לך שהכל בא מהשורש של מידת הרחמים. ולכן זה, אומר הגאון מווילנה, זהו המקור לכך שלעולם ידם רגיל לומר כל מה דעביד רחמנא לטב עביד.
מה שאומר שבעצם אפילו על דבר נורא כזה כמו מה שהיה בגלות מצרים, שכל עם ישראל מופץ בכל ארץ מצרים לקושש קש בשביל תבן, בשביל לבנים, דברים קשים, דברים שאנחנו לא רואים שום קרן אור איך להסביר שיש כאן דבר שהוא בעצם לטובה, אבל האמת היא שבפנימיות העניינים גם זו לטובה. בפנימיות העניינים מכאן אנחנו לומדים, מכאן נובע היסוד הזה שגם זו לטובה. וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו אני השם. ולכן בוודאי אין מה לומר, ליבנו עם החיילים, אנחנו מתפללים לשלומם של כל החיילים ומצטערים בצער של כל חייל, של כל יהודי, של כל עם ישראל ושל החורבן והגלות וכל החילול השם. יש הרבה דברים על מה להצטער, אבל מאידך מקננת בליבנו גם הידיעה בפנימיות הדברים, שנדע שבסופו של דבר במבט האלוקי, במבט האלוקי גם זו לטובה, וכל מה שעשה הקדוש ברוך הוא זה לטובה, ואת כל זה אנחנו נראה בעינינו בסופו של דבר, ימין ושמאל תפרוצי, נראה שבסוף גם מה שהיה נראה בעינינו שמאל, שזה נסיגה וקשיים, גם זה, כל זה חלק מן הפריצה. ובארי לוין זצ"ל היה תמיד, גם בסוף ימיו כשהוא היה חולה, כשהרופא היה שואל אותו מה שלומך, הוא לא היה אף פעם מתלונן, הוא היה אומר מחר יהיה יותר טוב. אנחנו בזמני קושי, אנחנו מנסים להתמודד עם מצב מאוד מאוד קשה, עד כמה שנוכל להעמיק את האמונה ולדעת שכל דבר זה מגיע מאת הקדוש ברוך הוא, זה עצמו יביא לנו לידי מצב שבעזרת השם אנחנו נראה שכל דבר יהיה יותר טוב. אני רק רוצה לסיום להביא משהו שכתב בנפש החיים, נפש החיים מרב חיים מוולוז'ין, תלמידו הגדול של הגאון מווילנה, סגולה נפלאה שהרבה אנשים יישמו בחיים, שיש לזה, זה מאוד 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 משמעותי, ורציתי לשתף אתכם בזה, זה נמצא פה על המסך, מנפש החיים שער ג' פרק י"ב, הוא כותב ככה, ובאמת הוא עניין גדול וסגולה נפלאה, להסיר ולבטל מעליו כל דינים ורצונות אחרים, שלא יוכלו לשלוט פה ולא יעשו שום רושם כלל. איך אדם יכול לבטל מעליו את כל הכוחות הרעים? כשאדם קובע בליבו לאמור, הלא השם הוא האלוקים האמיתי, ואין עוד מלבדו יתברך שום כוח בעולם, בעולם וכל העולמות כלל, והכל מלא רק אחדותו הפשוט יתברך שמו, הוא מבטל בליבו ביטול גמור, ואינו משגיח כלל על שום כוח ורצון בעולם, הוא משעבד ומדבק תור מחשבתו רק לאדון יחיד ברוך הוא. כן יספיק הוא יתברך בידו, שממילא יתבטלו מעליו כל הכוחות והרצונות שבעולם, שלא יוכלו לפעול לו שום דבר כלל. זו ההנחיה של הנפש החיים, זו ההנחיה שמתאימה לכל אחד מאיתנו, עד כמה שנוכל להתחזק באמונה, בידיעה, בהפנמה, ש... אין עוד מלבדו, שכל דבר בעולם זה הקדוש ברוך הוא עושה, שגם זו לטובה, ממילא על ידי זה יתגבר השפע, על ידי זה נזכה לראות גם בחיים האישיים שלנו וגם בחיים של כל עם ישראל בכללותם, איך בעזרת השם הכל מתהפך לטובה, כל מדע עביד רחמנה לטב עביד, שנזכה לראות בעינינו, בטובן של ישראל, ותחזנה עינינו ושובך לציון ברחמים.